אם אישה היא רווקה הרבה זמן, זה שאני רואה כזה דבר, אני לא אומר שיש לה בעיה. אם היא רווקה איזה שנתיים, שלוש, אני אומר שזה בגלל כנראה שהיא אישה אינטליגנטית. כי אישה אינטליגנטית, היא לא אוכלת שטויות. היא לא נמצאת עם גבר רק בגלל שהיא לא יכולה להיות לבד. היא לא נמצאת עם גבר שמשקר לה ומרמה אותה כל הזמן. היא פשוט הולכת. היא לא נמצאת עם מישהו שלא מתנהג אליה יפה. כי אם לאורך זמן לא מתנהג אליה יפה, היא חותכת. אישה אינטליגנטית, היא לא מוכנה למישהו שעובד עליה, שמספר לה סיפורים, אבל בעצם לא מספיק רוצה אותה, שלא שם אותה בראש העדיפויות. היא לא מוכנה לכזה דבר. אישה אינטליגנט בדרך כלל גם יודעת לעשות כסף, יודעת להסתדר לבד, היא לא צריכה מישהו שיתמוך בה, יש לה חברים, יש לה חברה. היא לא נשארת עם גבר, רק בגלל שהיא צריכה שיתמוך בה. לא, לא, לא. אישה אינטליגנטית מבינה שעדיף להיות לבד, מאשר לשכב ליד מישהו במיטה, די עם הזבוב הזה, ולהיות אומללה. אז אין לה שום בעיה, ויותר מזה, היא לא אוכלת את זה שאומרים לה, אוי, את לבד, את לבד, זה אומר לך משהו, היא לא אומר לה כלום, זה אומר לה שהיא אינטליגנטית.